כן, היום ראש חודש סיוון, החודש שבו חל כמובן חג השבועות, וב סיוון, והיום ראש חודש סיוון, כפי שהתורה אומרת, ויחן ישראל נגד ההר, עם ישראל לרגלי הר סיני, כן, מוכן, מכין את עצמו לקבלת תורה, כמובן מעניין ביותר, כפי שכבר רש"י מאיר מדרש, ויחן ישראל, הייתה אחדות שלמה, ועם ישראל, מה שלא מצילו במקומות אחרים, ויחנו ויחנו במקומות אחרים. ויחן, כפי שאומרים מפרשים, ויחן משול חן, שכל יהודי מצא חן בעיני רעהו, ידעו להעריך אחד את השני, כמובן לצערנו תופעה שחסרה בימים האלו. לעם ישראל. אם כן, טבלה מאוד מעניינת ומשמעותית, כפי שתראו בעצמכם. פשוט לא יאומן. חיפשנו את חודש סיוון, ויצא וב, אפילו התאריך של חג השבועות, והמעניין ביותר, שבדיוק בתורה, בפסוקים, מופיעים חג שבועות, ביקורי ציר חיטים. פשוט לא יאומן. חודש סיוון וב, עם חג השבועות, שזה התאריך שלו, וכפי שידוע גם, אחת הסיבות שקוראים את מגילת רות, לפי המסורת, שדוד בן ישי, דוד בן ישי מופיע פה, גם בהגבלה לא יאומן, שזה מאוד משמעותי, בטבלאות, הוא מופיע, ידוע שהוא נולד, וגם נפטר, בחג השבועות, וזו הסיבה באמת שקוראים, אחת הסיבות שקוראים מגילת אסתר, כן, דוד בן ישי, שהוא המשיח שלא מצפים, קשור לחג השבועות, והמעניין ביותר שחודש סיוון נופיע פה עם התאריך ושמענו, וב, שזה פשוט לא יאומן, מה שלא ידוע, חג השבועות תלוי בשבועות העומר, בכל זאת חג השבועות שעכשיו קבוע בבב סיוון, אני שמופיע גם פסוק, הועיל משה בער את התורה הזאת, גם כמובן קשור לתורה. אם כן, טבלה מעניינת ומאוד משמעותית, שבהגבלות מופיעים חודש סיוון וב, בן ישי ומשיח. כן, באמת שנזכה לראש חודש חשוב, חודש סיוון, חודש טוב, ונזכה לכל הברכות, באמת אולי נזכה, שנזכה כבר בשבועות, לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן.